אהלן חברים, מה שלומכם? ברוכים הבאים לעוד סרטון של פרוביס דיגיטל, והיום אנחנו נדבר על מושג בגוגל אדס שנקרא Low Search Value, וננסה להבין מה המשמעויות שלו ואיך לפעול בהתאם לסוגיה הזאת. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז ככה, חשיבות המודעות על הביצועים. אוקיי, אז בעצם כשאנחנו רואים בקמפיינים שלנו את ההערה הזאת, Low Search Volume, מה זה בעצם אומר, אוקיי? אז ננסה להבין את החשיבות של הדבר הזה, על המודעות שלנו, על הביצועים שלנו, על הקמפיינים שלנו, ועל האופטימיזציה שלנו, אוקיי? בסופו של דבר, על הבאת הלקוחות הפוטנציאליים, ואיך זה משפיע, אוקיי? אז פה אנחנו יכולים לראות את הפופ-אפ הזה של גוגל, שברגע שאתם רואים את האדום הזה וכתוב Low Search Value, אז אתם יכולים להבין שהביטוי שלכם הוא עם מספר חיפושים מאוד מאוד נמוך, וגוגל יגיד לכם שהביטוי הזה לא פעיל, אוקיי? ולמה הוא לא פעיל? כתוצאה מהחיפוש הנמוך שאין אותו בגוגל, אז הוא לא קביל לרוץ בהתאם לאותם הביטויים ואותו הקמפיין כדי להביא לכם את הטראפיק, אוקיי? אז בגדול זה אומר שאין לכם מספיק חשיפות לאותם הביטויים, וזה יכול להשפיע גם על ה-quality score שלכם, של המודעה, של הקמפיין, של הביצועים, אוקיי? אז נדבר על זה יותר בשפה מקצועית. אז בעצם Low Search Volume בגוגל אדס הוא מתאר את המצב שבו המילות מפתח שלכם שהגדרתם בקמפיין, אפשר להגיד בקבוצת המודעות שלכם, מקבלות מספר חיפושים מאוד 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 נמוך, או כאלה שבכלל אין להם חיפוש, אוקיי? זה יכול להיות, לדוגמה, השם שלכם, אוקיי? זאת אומרת, אם תנסו, אני נותן לכם בכוונה דוגמה כזאת קיצונית, כן? בוא נגיד, אם אתם לא ראש ממשלה או מישהו מאוד מאוד מפורסם, כן? נגיד, אתם בן אדם ממוצע מהשורה, ועל השם שלכם אין כל כך הרבה חיפושים, לא הרבה אנשים מחפשים אתכם, כן? זאת אומרת, זה יכול להיות עד 10 חיפושים בחודש, זה יכול להיות חיפוש 1, 2, 3, 4, 5, כן? אז זאת אומרת, ברגע שגוגל רואה את זה, שמספר החיפושים הוא מאוד מאוד נמוך, כן? אז מה שנקרא, גוגל יגדיר את הביטוי הזה, כי Low Search Volume, אוקיי? זאת אומרת שמספר החיפושים הוא נמוך על הביטוי הזה. אז זה בעצם עובד שזה החיסרון בעצם. זאת אומרת, הביטויים הלא נפוצים, כדי שתוכלו לקבל, בוא נגיד סתם יש לכם עכשיו רעיון, אני רוצה לקחת את כל הביטויים שקשורים לאיזשהו מוצר מסוים שאתם מוכרים, ולדגמים מסוימים של אותו מוצר, שנה מסוימת של אותו מוצר, אוקיי? ואני רוצה להביא, יש לי אלפי מוצרים כאלה, ואני רוצה לבנות אלפי ביטויים, כי אתם יודעים, אם מישהו יחפש את אותו מוצר, בדיוק באותו שם, בדיוק באותו דגם, בדיוק באותו part number, הכל serial number, הכל, הסיכויים שהוא יקנברט בסוף למחירה, הוא מאוד מאוד גבוה, כי אנשים מחפשים בדיוק את אותו מוצר, הם רוצים אותו לקנות, כי סתם הם לא מחפשים אותו, אוקיי? אבל מה החיסרון של זה? גוגל מזהה שבעזרת הטכניקה הזאת, אתם לא יכולים לעשות סקייל, זאת אומרת, אתם מוגבלים, ואנשים מחפשים את הביטוי הספציפי הזה, מאוד מאוד, בצורה מאוד מאוד נמוכה. זאת אומרת, זה יכול להיות חיפושים בודדים בחודש. גם אם יש לכם 10,000 מוצרים, כן? ויש לכם רשימה של עשרות אלפי ביטויים כאלה,
כן? אז זה בעצם הרעיון, חשבתם לעבוד על גוגל כביכול, בואו נביא עשרות אלפי ביטויים, אפילו שכל ביטוי יביא לכם 5-6 חיפושים, 7, לא משנה, כן? סליחה. אז, אבל זה לא יעבוד. אוקיי, גוגל יודע לזהות את זה, הוא אומר, לא, חביבי, אתה, יש לך low search volume לכל הביטויים האלה שהכנסת, אנחנו לא עובדים בגישה כזאת, הקמפיינים שלך לא יעבדו. זאת אומרת, אנחנו לא נציג את המודעות שלך, וזה בעצם החיסרון פה. אז מה הפתרון? אוקיי, אז כדי להתמודד עם הבעיה הזאת, אז אנחנו נמליץ לעבור למילות מפתח שהן הרבה יותר רחבות, ובעלות חיפוש, נפח חיפוש גבוהים יותר, אוקיי? זאת אומרת, אם יש לכם, לדוגמה, כמו שהסברתי בדוגמה הקודמת, איזשהו מוצר שאתם מוכרים, בוא נגיד, סתם, מסך מחשב, אוקיי? ויש לכם מסך מחשב, איזשהו חברה מסוימת, נגיד סמסונג, אוקיי? אז, ואתם אומרים, אוקיי, אני עכשיו יש לי 100 כאלה מוצרים של מסכי מחשב מחברות שונות, כן? ואני רוצה לכל אחד לטרגט אותו, לשים כביטויים, מחשב, מסך מחשב, סמסונג, דגב, 1, 2, 3, 4, 0, 5, whatever, כן? אז גוגל לא ירשה לעשות את זה, אם הנפח החיפוש הוא נמוך מאוד, כן? לכן, האפשרות הפתרון זה לבחור את הביטויים כמה שיותר קרובים ורחבים יותר לאותו מסך מחשב. זאת אומרת, זה יכול להיות מסך מחשב סמסונג, זה יכול, זאת אומרת, להוסיף כל הזמן את הברנדים, את הביטויים של המסכים, זה יכול להיות מסך מחשב דל, זה יכול להיות מסך מחשב לד, אוקיי? ולהכניס את הברנד, כי זה כבר, אתם מתחילים כבר להיכנס לתוך החיפושים עם נפח יותר גבוה, אוקיי? אז תמיד ככל שיש לכם long tail, מה שנקרא ביטויים עם יותר מילות מפתח בתוך הביטוי, הסיכוי שנפח החיפוש יהיה נמוך הוא גבוה, אוקיי? אז בגלל זה צריכים לבחור את הביטויים הכי רלוונטיים שיכולים להיות, אבל גם שיהיו עם נפח חיפוש לפחות סביר ועד גבוה, אוקיי? אז אם אנחנו עוד פעם נלך לדוגמה שלנו של מסכי מחשב, ואם הכנסתם מסכי מחשב, סמסונג, דגם כזה וכזה, ו1, 2, 3, ואין לכם חיפושים, אז אנחנו נצא מהקופסה הזאת, אנחנו נלך לדרגה קצת אחת יותר גבוהה, כן? ואז נלך בוא נגיד, למעגל של מסך מחשב סמסונג, אוקיי? מסך מחשב לד סמסונג, אוקיי? מסך מחשב דל, אוקיי? אז אנחנו גם לא מספיק בתוך מה שנקרא broad keywords, אוקיי? ביטויים רחבים, כי ביטויים רחבים, אם היינו מטרגטים מסך מחשב בלבד, כן? ואצלנו במחסן יש רק מסכי סמסונג לדוגמה, אז זה ביטוי שהוא לא רלוונטי, זה ביטוי שהוא מאוד מאוד רחב, אנחנו לא רוצים ללכת לשם, אז בגלל זה השלב הבא בהיררכיה של הנפח חיפושים, של הקטגוריות, אז אם אני יוצא מאוד מאוד מדויק שהיינו רוצים להיות, שזה בלתי אפשרי מצד גוגל, אם יש להם נפח חיפוש מאוד מאוד נמוך, אז השלב הבא זה ללכת לחיפושים, שזה מעגל שהוא יחסית רלוונטי, אבל הוא לא יותר מדי רחב, אוקיי? אז זו בעצם אסטרטגיה, וכמובן אפשר להוסיף עוד מילות מפתח נוספות, כדי לייעל את הקמפיין. את זה אתם צריכים לעשות עם מחקר ביטוי נכון,
להבין מה הנישה שלכם. עוד פעם, אם נצא מנקודת הנחה, נלך לנקודה של, לדוגמה של מסך מחשב, אז לדוגמה מה שעולה לי עכשיו לראש זה יכול להיות מסך מחשב 2024 לדוגמה, אוקיי? מסך מחשב הכי טוב או משהו כזה, מסך מחשב זול, אוקיי? מסך מחשב, מה עוד? אינצ'ים מסוימים, נגיד מישהו שמחפש 21 אינץ', 24 אינץ', 22 אינץ', אוקיי? אז זה כבר מתכנס לאיזושהי קטגוריות שיש בתוך המוצרים שלכם, בתוך המחסן שלכם, בתוך האתר שלכם, אוקיי? כמובן שזה רלוונטי גם, לא רק למוצרים, זה רלוונטי גם לעסקים שנותנים שירותים, אוקיי? שירותים שונים, זה יכול להיות גם לעסקים שהם נותנים כל מיני, בוא נקרא לזה ככה, e-commerce לדוגמה, כן? ופה אתם צריכים, לגבי השירותים, אתם צריכים לחשוב מה השירות, כן? שהעסק נותן, ובהתאם לזה לחשוב מה המשתמש הקצה שלכם יחפש כדי למצוא אתכם, אוקיי? אז אם לדוגמה יש לכם, סתם לדוגמה ניקח פרחים, אוקיי? אתם מוכרים פרחים, או עוד פעם נלך לכיוון השירות, נגיד אתם אינסטלטורים, אוקיי? אז אם יש לכם איזושהי התמחות בתור אינסטלטורים, לדוגמה, אתם עושים עבודות רק לא יודע, באזור המרכז, אוקיי? או באזור הדרום, באזור הצפון, כן? אז אנחנו נרצה להביא את אותו קהל שנמצא באותם האזורים. אז מישהו שיחפש אינסטלטור בתל אביב, אנחנו כן נרצה להופיע, כן? אבל מי שנמצא נגיד בחיפוש, נגיד סתם, מישהו שיחפש, הוא עכשיו נמצא בתל אביב, והוא יכתוב בדרום תל אביב, לדוגמה, כן? או איזושהי שכונה בתל אביב, כן? בפלורנטין לדוגמה, מישהו בא, הוא עכשיו יושב בבית, הוא אומר, אני רוצה לחפש אינסטלטור בפלורנטין, אבל רוב הסיכויים, אין כזאת נישה, זאת אומרת, אנשים לא מחפשים את זה כל כך. זה אולי אחד שישב ואומר, אני רוצה בדיוק את זה, לכן אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו נותנים לאותו בן אדם, כן, את השירות שלנו, בעזרת החיפושים הנכונים. זאת אומרת, אנחנו נרצה לטרגט, לדוגמה, לאותו בן אדם שנמצא בפלורנטין, אנחנו נרצה שאנחנו נופיע באינסטלטורים בתל אביב, אינסטלטורים במרכז, אינסטלטורים יכול להיות בדרום תל אביב, כן? כאילו בביטויים שפחות או יותר, אינסטלטורים בגוש דן, אוקיי? אבל פחות או יותר לאותו בן אדם שאנחנו רוצים לטרגט אותו, אוקיי? כי לא נרצה להופיע בביטויים כמו אינסטלטורים בדרום, לדוגמה, אינסטלטורים בצפון, אינסטלטורים בחיפה, אינסטלטורים בנתניה, אוקיי? או אם יש שירותים מסוימים, לדוגמה, יש אינסטלטורים שעושים, איך זה נקרא? עם מצלמות טרמיות, אוקיי? בדיקה טרמית כזאת, לבדוק נזילות וכל דברים כאלה. עכשיו, אינסטלטור שכן נותן את השירות הזה, זאת אומרת, חברות יותר גדולות שיש להם את הציוד הנכון ואת הכל, אז אנחנו כן נרצה להופיע באותם ביטויים. מישהו שיחפש איתור נזילות טרמיות, אוקיי? אז אם אני אינסטלטור שנותן את השירות הזה, אני כן ארצה להופיע בביטויים האלה, ואז אני כן אשים את הביטויים הרלוונטיים, אוקיי? אינסטלטור שאין לו את השירות הזה, כמובן לא לשים, כי אם מישהו שיקליק על המודעה שלי, והוא יגיע ואין לי את השירות הזה להציע, אז
אין לי מה לעשות. לכן, למה אני חותר? לא נשים ביטויים רחבים מדי בנישה שאנחנו לא נותנים בנישה הזאת שירות, כן? אז לדוגמה פה אינסטלטור, אפילו שזה נראה רלוונטי איתור נזילות, לרוב צריך לעשות את המחקר הנכון ולהבין מה מתוך אותם ביטויים באיתור נזילות אנשים מחפשים. כי יכול להיות שאתם תיוודעו, עוד פעם אותו אינסטלטור, הוא יראה רוב האנשים שמחפשים איתור נזילות, הם מחפשים איתור נזילות מצלמה טרמית לדוגמה, כן? ואם אין לו את המצלמה הזאת, אז זה לא רלוונטי, זה פשוט כסף לגוגל, על הקליקים, פשוט שילך לפח, והוא יוכל את כל התקציב של אותו אינסטלטור, במקום שהתקציב הזה ילך לחיפושים היותר רלוונטיים, כמו שדיברנו, אינסטלטור בתל אביב, ואינסטלטור בדרום תל אביב, וכאלה, אוקיי? אז עוד פעם, נקודה, התעכבתי על זה, כי זו נקודה מאוד מאוד חשובה, להבין, כי כשיש לכם את ה-low search volume הזה, כן? לא סתם ללכת ועכשיו להכניס את אוקיי, אז אם זה לא מביא לנו את הטראפיק, את התנועה לאתר, אז בואו נכניס אינסטלטורים וזהו, כן? שזה יביא את כל אחותו ואשתו, את כולם, את כל הביטויים האפשריים, לא. זה טעות מאוד מאוד נפוצה, אנחנו לא רוצים לעשות את זה. אז זה בגדול. סיימנו כאן, אני אשמח אם תוכלו לעשות סאבסקרייב לערוץ, תפעילו את הפעמון, כי זה שווה לכם הרבה מאוד כסף לעסק שלכם. אז להתראות בסרטון הבא. ביי ביי.